בכל שבוע נסיים כאן עם משהו קטן וטוב, עם אלמוג בוקר. אין עיתונאי שלא שומע מהציבור את התלונה הזאת. למה אתם מדווחים רק דברים שליליים? למה אתם רק מותחים ביקורת? למה הכל רע בחדשות? אז החלטנו לקחת את המושכות ולנסות לספר בכל שבוע בסוף המהדורה סיפור אופטימי אחד, משהו קטן וטוב. השבוע הגיבורה שלנו היא אליזה שמשוני, המורה הראשונה של העיר אופקים. אליזה היום בת 93, פרשה לגמלאות כבר לפני יותר מ-30 שנה, אבל למרות זאת היא לא מוכנה לוותר על התלמידים שלה. והכל בהתנדבות. הנה משהו קטן וטוב. אני אומרת למורים, מי שאוהב את המקצוע הזה נותן את הנשמה שלו לילדים. מי שלא אוהב לא צריך ללכת לעבוד, כי הילדים מרגישים את זה. קוראים לי אליזה שמשוני, בת 93, המורה הראשונה באופקים. אתה פותח לי את השעה? יופי, תודה. בוקר טוב. יש ילדים שאני ליבתי את אמא שלהם, את אבא שלהם, גם את הסבא שלהם. אני הייתי תלמיד שלה משנת 1957. הבת שלי למדה גם כן אצלה. אתה יודע איפה אמא למדה? אוקיי. איפה? פה. ומי לימד אותה, אתה יודע? מי? זה הילדים הראשונים של אופקים. אלו. זה משפחת וקנין. זה משפחת אסולין. היא כל יום באה לפה ועוזרת לילדים, וזה בהתנדבות. אני עוברת בהפסקה, ילד צועק. אותי זה רק אליזה לימדה אותי לקרוא. היום מלמדים בשיטה חדשנית ומתקדמת והכל, אבל אליזה היא השיטה המנצחת. אין אחד שלא שואל על אליזה שמשוני, נכון? כמה שאת צנועה, כמה שהיא קטנה גם פיזית. ככה, את יודעת, הבושם הכי יקר נמצא בבוק הכי קטן. אימסתי שני ילדים מדרום קוריאה. אימסתי כשלא היו לי ילדים. אימסתי את הילדים מבית יתומים. הבאתי אותם לבית ספר, ואמרתי, זה הילדים שלי. לא, חמודים. באה הילדה פעם אחת הביתה בוכה, מה קרה לה? אמרו לי, סיני יפני. אמרתי לה, אז מה? אותי אמרו, תימניה. אז אני תימניה ואני בוכה? אני לא בוכה, אפילו לא מסובבת את הראש. הם באים בלי נשיקות, לא עוזבים אותי. הם רוצים את הנשיקה. מי שלא אוהב, לא כדאי לו לעבוד. מי שלא אוהב, לא כדאי. אני אוהבת ילדים. ככה וצריך לאהוב, ונדמה שזה קרוב, משהו קטן וטוב. לא נעים להגיד את זה בפני, אבל אין מורה כזו, אני חושב בכל הארץ. יום יום היא מגיעה לכיתה, בחורף, בגשם, בקור, בקיץ, היא תמיד כאן. עד סוף חיי, אני אמשיך לעבוד. כל עוד שאני יכולה ללכת, בראש הצלול, אני בבית הספר.